אמר בודק עם השוערים שכולם ערוכים ומוכנים, ומיד תצא לדרך ההתמודדות הזו. כאן בטדי, מ"ס אשדוד בתלבושת הלבנה, תתקוף את שערו של הרוש שנמצא בשמאל המרקע. בית"ר פותחת בהתלהבות גדולה. המפגש הקודם בין שתי הקבוצות בגביע הטוטו באשדוד, המשחק הסתיים בתיקו 2, דרמה טובה. בואו נראה עכשיו את עמית בן שושן שמצליח להשתחל שם ולשמור על הכדור. בן שושן במצב כיבוש, סטויקיץ' עודף, וההגנה של אשדוד מצליחה להרחיק את הכדור הזה. הזדמנות ראשונה במשחק לזכותה של בית"ר. אתה מבין למה עמית בן שושן צריך להיות קרוב ל-16? הנה, קיבלת פעולה של שחקן שצריך לבלות יותר ב-16 מאשר לרדוף על המגן, אחרי המגן, עוצר בחזה, חותך לרגל שמאל. בית"ר פחות טובה, אבל ניסיון טוב מאוד של עמית בן שושן. ידעו שהם הולכים לשלך לנותן. זה של סטיבן כהן שמנסה לסדר לעצמו אולי מצב ביתה או שמא מצב מסירה. זה הולך לבן שושן מצד ימין, דסה עושה את החפיפה. כדור יורד עכשיו לכיוונו של עידן טל, עובר שם טוב עידן טל, מנסה למצוא את סטיבן כהן, בן שושן לא מכוסה, זה צריך להיות ה-1-0 וזה יהיה ה-1-0. משה מישאלוף מעלה את בית"ר ירושלים ליתרון 1-0, מהלך קבוצתי יפה של בית"ר. ההגנה הצעירה של מ"ס אשדוד מתבלבלת, ובית"ר עולה כאן ליתרון ובצדק אחרי 9 דקות מצוינות שלה. כן, וראית את עמית בן שושן, התחיל את המהלך, מסר לעידן טל, עשה היה כאילו הולך לבעוט לשער, נכנס לאמצע, הכניס לסטיבן כהן שפספס את הכדור, ועמית בן שושן, כמה פעמים אני צריך להגיד שהשחקן הזה צריך לבלות ברחבה יותר מאשר לרדוף אחרי המגן. הנה, ראית דוגמה קלאסית, לא בועט לשער, לא אנוכי, נותן פס אחורה למושיקו מישאלוב, ואוי ואבוי, הוא מחמיץ את זה, שער יוצא מן הכלל. פתיחה מעודדת ומשביעת רצון מבחינתם של הירושלמי. בן שושן במרכז, גם סטיבן כהן שמקבל עכשיו את הכדור, מחזיר את זה יפה לעזריאל. בן שושן במרכז, האם זה השני של בית"ר? סטיבן כהן! סטויקיץ' מונע כאן את ה-2-0. יציאה מהירה ומדויקת של בית"ר להתקפה, ואלמלא האיש הזה, סטויקיץ', כבר היה כאן 2-0. סטיבן כהן התחיל את המהלך, דיברתי עליו לפני דקה שהוא צריך להיות ב-16, והנה, קבל את הביתה שלו, היה חייב לבעוט לפינה, הוא בעט לאמצע השער. עידן טל, כדור טוב שמאלה, ברוכיאן שעובר שם יפה, צריך להעביר מסירה טובה, מוצא את חדד, יופי של שער של בית"ר. 2-0 בית"ר ירושלים, שי חדד, בישול נהדר של ברוכיאן. זה היה באוויר, זה היה צפוי, זה אפילו הגיע באיחור, אבל מוטב מאוחר מאשר אף פעם. 2-0 בית"ר ירושלים. איזה כיף לראות הצעירים האלה של בית"ר ירושלים, ברוכיאן, חותך לאמצע, מוצא פס יפה. איפה הגנה של אשדוד? שי חדד כקשר 50-50, נכנס לתוך החווה, הוא הולך עם הפס, עושה את ה-2-0. איפה הגנה של אשדוד? לא חשוב, אתה משחק עם הצעירים, אין סגירות אלכסוניות, כאילו אין הגנה לאשדוד. אשדוד בחתונה של עידן שדה, אשדוד לא הגיע למשחק. לא, לא. חן עזריאל עם הבעיטה, סטויקיץ' לוקח את הכדור הזה. ראית איזה מהירות, 1-1, הולך לעומק, תסתכל, הולך לעומק, 1-1, חותך לאמצע עם רגל ימין, בועט לשער כמו שצריך לעשות, אבל סטויצ'קוב לקח את זה. בן לולו מעביר את זה למישאלי, צריך להבקיע, מישאלי מבקיע, 3-0 בית"ר ירושלים. טל מישאלי, מהלך שכולו המחליפים של אורי מלמיליאן. משה בן לולו עם הבישול, טל מישאלי עם השער, והנה הוא רץ לאורי מלמיליאן, לוחץ את ידו. אז מי אמר שיש בגידה מצד השחקנים? מי אמר, יונתן? ראית את החיבוק של, או את העקיף, את שליחת יד של מישאלי לאורי? אוהבים אותו השחקנים, ואין ספק שהפועל תל אביב פיבורית, אבל מול בית"ר, שבית"ר רואים אדום. עוד עיבוד כדור של ההגנה של אשדוד, זה צריך להיות הרביעי של בית"ר. עזריאל, 4-0. כמה זמן שבית"ר לא נהנתה לפרק יריבה, כמה זמן שאורי מלמיליאן לא ראה את הקבוצה שלו רוקדת על הדשא. זה מה שהיא עושה הערב, מפרקת את מ"ס אשדוד. 4-0 בית"ר, חן עזריאל. כן, קודם כל טעות שמה של לואי טאה שמסר שמה לאביב ז'אנו, ניסה להחזיר לו, סטיבן כהן חוטף את הכדור, נותן פס חכם חן עזריאל, אבל איפה הסגירה האלכסונית, איפה ההגנה של אשדוד? זה פשוט לא יאמן, הם משחקים כאילו אין הגנה פה.
עוד עיבוד כדור של אשדוד. הנה עוד פעם, הולך 1 על 1, עכשיו פעם מוסר נכון. ברוך יען עם ההגבהה, וזה החמישי. צמד למשאלי, המחליף של ביתר. 2 שערים ברבע שעה לבחור הצעיר הזה. ביתר ירושלים מפרקת את מ"ס אשדוד, דורסת את מ"ס אשדוד, אין מה לעשות. אמנם ביתר טובה וביתר מעודדת, אבל אשדוד משלמת את מחיר הזלזול במשחק הזה. כן, ומי מתחיל את המהלך? יונתן חן עזריאל, נותן פס יפה לברוחיאן. זה שלך יונתן. של בן לולו שהולך לבד ונבלע, ושי חדד, וזה 5-6 כבר. 6-0 ביתר ירושלים, אשדוד מתבזה, ביתר צוברת ביטחון. זה כבר מתחיל להיות קצת מביך, אם לא יותר מזה. איפה ג'ון גרגורי? הוא יושב שם, עומד. אני לא חושב שזה בידיים שלו כבר. לא קשור, אדוני. גם אם אתה עולה עם שחקנים צעירים, בוא נראה רגע את הגול. אחרי זה נדבר על גרגורי. תראה את ההובלת כדור של משה לעומק, הולך על ביטה כמו שחלוץ אמיתי צריך לעשות. עוצר יפה שי חדד עם החזה, טק צ'יפ מעל השוער. הנה משאלי, הטוב בשחקני ביתר במחצית השנייה, מוצא עכשיו את חדד. ההגבהה שלו, הניסיון מהאוויר של בן לולו, איזה יופי של שער. ליאור ראובן, המחליף האחרון של ביתר, מצטרף גם הוא אל החגיגה. איזו תוצאה מבזה מבחינתה של אשדוד, כמה שביתר יכולה להיות שמחה מהיכולת שלה. השאלה הגדולה, האם מעבר לבוסט הביטחון, שזה דבר נהדר, קודם כל בוא נדבר על המהלך של שי חדד, איך הוא מרים את הראש, אף אחד לא לוחץ אותו, בן איכותה נותן לליאור ראובן כמגן ימני, מגיח מאחור, בועט ווללה מהאוויר, כמו באימון. פעוטים האלה בביקורת של ממש, אני חושב שזה יותר עניין של המועדון ושל הצוות המקצועי. שי חדד עם ההגבהה, סטיבן כהן פנוי, 8-0 ביתר ירושלים. טיילת. תוצאה על גבול ההיסטורית, משיגה כאן ביתר ירושלים. מי האמין שדווקא בימים הקשים האלה שעוברים על המועדון, ביתר תתפוצץ בשמינייה על מ"ס אשדוד שלא קיימת. ואם היו כאן עוד 10 דקות היינו מגיעים גם ל-10 ו-11. כל הדיבורים על אשדוד לא גורים כהוא זה מהמשחק המצוין, גם של שי חדד שעכשיו ב1 על 1 עושה פעולה יוצאת מן הכלל, מרים לרחוק, וסטיבן כהן שביתר כל כך רוצה לקבל אותו גם בליגה, מרים את הרשת. ביתר היום קיבלה הרבה שחקנים צעירים שיכולה להרוויח אותם במהלך העונה. שי חדד, חן עזריאל, סליחה. הנה זה נגמר, 8-0 ביתר ירושלים. מלמיליאן והשחקנים שלו מורידים מעצמם מעט מן הלחץ, לפחות עד יום ראשון הקרוב בו יפגשו את הפועל תל אביב. אשדוד מנגד סוגרת כאן 90 דקות של התבזות.